טוב, בסייעתא דשמיא נתחיל ללמוד נושא חדש בצור. הגענו לנושא קדושת בית הכנסת, שזה דווקא נושא שהוא מאוד, ברוך השם, מאוד מתאים לנו אחרי התקופה של הקורונה, שהיינו הרבה בחוץ, שהקדוש ברוך הוא גירש אותנו מבית הכנסת, לפעמים גם סגר לנו את בתי הכנסת, התפללנו בפנים, התפללנו בחוץ, במרפסות, בשדות, בבניינים. אז היום צריך ללמוד מה זה קדוש, בחניות, מה זה קדושת בית הכנסת, ואיך אנחנו רואים להיכנס בכלל למקום הקדוש הזה שנקרא בית הכנסת. אז קודם כל, המקור בפסוקים לקדושת בית הכנסת, ספר שמות כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ובספר ויקרא כתוב, את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו, אני השם. אז פורנו מסביר מה זה מקדשי תיראו, והוא כל מקום שהוא מקודש לתורה, לתפילה ולעבודה. זה הבחינה וההגדרה של הבית המקדש, ככה כותב הספורנו. ובמסכת ברכות כתוב, תניא, אבא בנימין אומר, למה צריך להתפלל דווקא בבית הכנסת? למה לא נמשיך להתפלל בחניות? אז אומר אבא בנימין, אין תפילה של האדם נשמעת אלא בבית הכנסת, שנאמר, לשמוע אל הרינה ואל התפילה, במקום רינה, שם תהיה תפילה. ואמר רבין רב עדה, אמר רבי יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מצוי בבית הכנסת, שנאמר, אלוהים ניצב בעדת אל. עכשיו, הברייתא במסכת מגילה כותבת איך אנחנו ראויים להתנהג ככה במקצת, ככה בהתחלה, בספתח, בהקדמה, להתנהג בבתי הכנסת, בבתי המדרש, גם ביישוב שלהם וגם בחורבן שלהם. אז היא כותבת ככה, עוד אמר רבי יהודה, בית הכנסת שחרב אין מספידים בתוכו, ואין מפשילים בתוכו חבלים, ואין פורסים לתוכו לסודות, ואין עושים אותו קיצור דרך כפנדריה, שנאמר, והשימותי את מקדשיכם, קדושתן אף כשאין שוממין. עלו בו הסבים, לא יתלוש. למה? מפני עוגמת נפש. היה פה בית הכנסת. הגמרא שם אומרת, תנו רבנן, בתי כנסיות אין נוהגים בהם קלות ראש, אין אוכלים בהם ואין שותים בהם. רש"י אומר, תשימו לב לדיוק, אין נוהגים בהם קלות ראש, לא כתוב ואין אוכלים בהם ואין שותים בהם, אלא רשום שאין אוכלים בהם. למה? אומר רש"י שהאכילה והשתייה זה חלק מהעניין הזה שנקרא קלות ראש, נלמד את זה בהמשך. עכשיו, הראשונים נחלקו, וזו מחלוקת שהיא מאוד חשובה, האם הדבר הזה שנקרא מורה בית הכנסת, מורה בית המקדש, החיוב שלו הוא מדאורייתא, או שהחיוב שלו הוא מדרבנן? והפסוקים האלה שהבאנו זה רק אסמכתא, אסמכתא בעלמא. אז הר"ן, מדברי הר"ן נראה שהקדושה של בית הכנסת, הקדושה שלו היא מדרבנן. הוא כותב, הטילו בו חכמים קדושה מדבריהם. ואילו בספר יריעים מובן שהקדושה שלו זה מדאורייתא. הוא אומר, כשם שאסור ליהנות מן ההקדש, כך אסור ליהנות מבתי הכנסיות ובתי המדרשות שנתייחדו לתפילה לדרשה שגם זה הקדש. כללה דמילתא, הן נהנין בהם אלא לדבר מצווה. מלשונו, נראה שזה מדאורייתא. בשו"ת מהר"י ברב הכריע, שעל פי רוב הפוסקים, קדושת בית הכנסת מדרבנן. הוא כותב, קדושת בית הכנסת מדרבנן. מה אכפת לי? מה נפקא מינה אם זה מדרבנן או מדאורייתא? אם יש לנו עניין של ספק שאנחנו צריכים לנהוג אותו בבית הכנסת, אז אנחנו יודעים, יש לנו כלל, ספק דאורייתא לחומרה וספק דרבנן לכולה. אז זה חשוב לנו לדעת אם הקדושה שלהם היא מדרבנן או מדאורייתא. אז השו"ת במהר"י דרב כתב שאין איסור קדושת בית הכנסת אלא מדרבנן, וכל ספק שיסתפק בזה העניין ראוי להקל בו, כי יש לנו כלל, ספק דרבנן לכולה. מה זה דוגמה של ספק? אז הרב עובדיה מביא בשו"ת יביע עומר, ששאלו אותו על בתי כנסיות בברזיל, בסאן פאולו, שבמהלך הזמן פתאום התרוקנו מהיושבים שלהם. אז שאלו אותו, כבוד הרב, האם אפשר למכור אותם? אנחנו רוצים למכור אותם. תכף תראו למה הוא התיר להם. אז הרב עובדיה יוסף השיב להקל, ואחד מהשיקולים זה בדיוק מה שכתב השו"ת מהר"י דרב, שהקדושת בית הכנסת היא מדרבנן, לפי מה שכותב, וספק דרבנן לכולה. אז שימו לב, הוא כותב להם, האם מותר למכור אותם על מנת להקים בכסף שיקבלו תמורתם בתי כנסת אחרים במקומות שיש שם יותר יהודים? לא רוצים חס ושלום סתם לסגור את בית הכנסת, אלא במקום הזה בחול כרגע, בברזיל, אין יהודים. רוצים לסגור את בית הכנסת, למכור אותו, ועם הכסף הזה לבנות בית הכנסת במקום אחר. הוא אומר ככה, נראה לעניות דעתי שיש לחוש שאם לא ימכרו את בתי הכנסת המוזנחים והנטושים מכבר מבלי בעים מועד, עלולים הם להיחרב יותר.
ויהפכו למאורת פריצים, ויבואו שם כל מיני מסוממים וכל מיני אנשים, ואז אנחנו רצינו לחברה לשמור על הקדושה של בית הכנסת, וייצא דבר שהוא יותר גרוע, אנחנו נבזה את בית הכנסת. לכן כתב, פסק להם הרב עובדיה, אדרה בה מצווה להקדים ולמוחרם, ויפה שעה אחת קודם. והקדושה של בית הכנסת תתחלל על מעות המקח, מה שמחרתם, קחו את הכסף, הקדושה יחול על הכסף, ועם הכסף הזה תבנו בית הכנסת אחר, תעשו דברים אחרים. והגאון רבי חיים פלאצ'י העריך למעניתו להוכיח שעל ידי בניין בית הכנסת בכל אתר ואתר לתפילה ולתורה, נמנעים מלבוא על ישראל גזרות קשות ורעות וכל מיני אסונות. אז היום מה שלמדנו בשיעור בעצם, שעל פי המהריד הרב, וככה פסק הרב עובדיה בשו"ת יביע אומר, קדושת בית הכנסת היא קדושה שהיא חשובה מעין כמותה, אבל הקדושה שלה היא מדרבנן. בהמשך אנחנו נלמד לגבי אכילה ושתייה וכל מיני דברים שמותרים ואסורים בבית הכנסת. חזק וברוך.